זהו סיפור על תקווה ואומץ לחלום, על אנשים ועל יוזמה השזורים ברוח המדבר. סיפור על אמונה, השתפרות תמידית ודבקות. זהו סיפור של הקמת בית בישראל, של בניית חברה על ערכים של אחווה ואהבה. זה הסיפור שלנו. התאספנו כגרעין מכל קצוות הארץ. אנשים איכותיים, אקדמיים, יוצאי יחידות מובחרות בצה"ל. רובנו עוסקים בתחומים אלטרנטיביים, חינוך והוראה, עבודה סוציאלית, ניהול והייטק, יזמות. כשתשוקה אחת משותפת לכולנו, להקים מודל לחברה ישראלית, שיהווה דוגמה והשראה לקיום חיים משותפים, ערבות הדדית והתחשבות בסביבה. נראה לי שציונות ב-2014 זה אומר לקחת אחריות על המדינה הזאת. אני עושה את זה בתחום של החינוך, אני חושב שזה חלק מהסיפור. חלק מהסיפור זה גם ליישב את המדינה הזאת, גם במקומות שאולי פחות קוסמים היום. אולי להפוך אותם לקוסמים, אני חושב שזה חלק גם מהסיפור שלנו. אחרי כמה שנים של מאמצים וניסיונות להקים יישוב, חטיבה להתיישבות ביחד עם תנועת תור וחברים יקרים נוספים בדרך, עזרו לנו לקדם ולהקים מחנה זמני בצוחר שבחבל אשכול. זהו הצעד הראשון בחלום שלנו להקים יישוב קבע בשלח שבמדבר הנגב. אנחנו שנינו עושים ביחד שירות לאומי בצוחר פה בגרעין, בגרעין הראל. באתי מהצפון אני לעבוד פה עם הידיים קצת בגרעין, ליישב את הנגב, לעבוד את האדמה. אני עשיתי עלייה לפני חודשיים ועכשיו אני פה ועושה שירות לאומי בגן. פשוט חלום להיות פה ולחיות עם הגרעין. לקהילה הגעתי אחרי חיפושים רבים של קבוצת אנשים שאני אוכל להיות חלק ממנה, שמקיימת שילוב מדויק מבחינתי של שותפות הדדית, חברות, עזרה, יחד עם עצמאות, אינדיבידואליות, שמירה על פרטיות. זה מקום שמאפשר לי מרחב מקסים, פשוט להיות בו מי שאני, לצמוח בו, להשתנות, ללמוד, לטעות, לנסות, בתוך אווירה עוטפת מלאה באהבה. כולם דואגים לכולם, ערבות הדדית, עזרה הדדית, מאוד כיף לנו, אנחנו מאושרים לגדל את הילדים בגן שהקמנו. זה בעצם לחנך את הילדים של החברים הכי טובים שלך. לראות אותם אחרי צהריים, לעשות חינוך מלא ואמיתי, שאתה מכיר את הצדדים של הילד. בשבילי זה ממש תחושה של שליחות. זה לבנות את העתיד שלנו, את העתיד של המדינה שלנו. מלבד היישוב, הקמנו ביחד את מרכז תודעה. מרכז לצמיחה אישית וחברתית עבור תושבי באר שבע. המקום מביא לידי ביטוי את הערכים שאנו מתבססים עליהם ביום יום שלנו. משלב עשייה ומעורבות חברתית, קורסים לעצמה והשערה ומרכז ריפוי אלטרנטיבי. ביישוב הזמני, אנו עובדים במלוא המרץ לקדם את הקמת יישוב הקבע ברמת נגב, המיועד לכ-300 משפחות. יישוב אקולוגי, משלב התכנון שלו, יהיה בו חקלאות אקולוגית, יהיה בו תיירות אקולוגית, סדנאות שמלמדות איך אפשר להיות יותר משולבים בסביבה, יותר לדאוג לסביבה, ו... הסביבה זה גם האנשים שמסביבנו, הקהילה שמסביבנו. זה עוד דבר. אנחנו מדינה יהודית ודמוקרטית. דמוקרטיה זה גם אומר לחיות בקהילות, שאנשים הם פעילים בחיים שלהם, שהם עושים, שהם לוקחים אחריות על החיים שלהם ועל הסביבה שלהם, על הקהילה שלהם. אנחנו חושבים שהשילוב הזה של תכנון נכון ושל קבוצה של אנשים שמאמינה בחזון ומגובשת ומתגבשת כבר הרבה שנים, זה מתכון ליישוב משגשג ומצליח. כבר היום יש לנו הרבה מאוד אנשים שמתעניינים, ואנחנו מקווים כמה שיותר מהר לעבור ליישוב קבע ולהתחיל לקלוט אנשים צעירים שמתחברים לרעיון הזה, ויש הרבה כאלה, והגיעו מכל הארץ ומכל העולם.